הכשרה של פלטה. הכי טוב לקחת פלטה כשרה לפסח. ומי שלא לוקח פלטה כשרה לפסח, יש לנו בעיה קטנה. אם שמו עליה לחמים, על הפלטה עצמה, צריך לעשות ליבון. אם נעשה ליבון, מה יקרה לפלטה? עלולה להינזק, יש חוטי חשמל. אז יש לנו דרך נוספת להכשיר. להמתין 24 שעות, כמובן לשים עליה גם טעם, פוגם, אקונומיקה או סבון ועוד. הפלטה כבר נקייה, אני שם את הפלטה בצורה באלכסון. לשים לב שהמים נשפכים, זורמים למטה, שלא ייכנסו למקום של חוטי חשמל. אז שמתי את הפלטה בצורה באלכסון, בצורה שלא ייכנס המים בתוך הפלטה עצמה. אני לוקח מים שמבעבעים, שהראיתי על הבלכסון, מיד אחר מכן מים מהברז, ואז כמובן להבש את הפלטה בצורה היטב היטב, ועד אני שם עליה נייר כסף עבה. רק להיזהר, שאם ישפך ממרק או משהו על הפלטה, עד אנחנו מגיעים לבעיה שיש מושג נותן טעם נפגם. יש דעות שבפסח זה לא מועיל. וגם אם כלי 24 שעות לא השתמשנו בפלטה, יש דעות כדברי הרמה וגם סתירה בדברי השולחן ערוך. לכן, לשים נייר כסף מודק היטב היטב, וככה לא ישפך ולא להגיע למצב שישפך נוזל ממרק או מים על הפלטה עצמה. רק השלמה קטנה לגבי הפלטה, ראיתי באור לציון ויש עוד כמה באחרונים שכותבים שצריך להפעיל את הפלטה למשך שעה. יש אומרים שדי בזה ליבון קל, אבל לאותם שיטות שאם יש לנו פלטה ששמו עליה לחם ממש, לא יעזור ליבון קל אלא צריך ליבון חמור. לשיטות שצריך הרי ליבון חמור, איך יעשה ליבון? הרי הפלטה תארס. אז לכן כמו שהזכרנו, שבסוף ישים נייר כסף עבה, או אפילו שתי נייר, אם אין לאדם נייר כסף עבה, ישים שתי נייר כסף פעמיים את מגליל על הפלטה עצמה, שגם אם ישפך מים או רוטב על הפלטה, זה לא יגע בפלטה ויהיה דווקא על הנייר כסף עצמו. לכן הרוויח את השיטה שאולי אולי מועיל בפלטה ליבון קל, יפעיל גם את הפלטה שמגיע חומה רב, לכזמן של שעה, ברוכים תהיו.